הירושלמי בברכות ידוע אומר שכל מילתא דלמי חברא מסמכין ליה מן הטרין סגי. כלומר, כל דבר שלא ברור מביאים לו הרבה טעמי, וכך מתיישב. אבל זה לא כך, כי זה גם הולך הפוך. כל דבר שמביאים לו הרבה טעמים, הוא נשאר בלתי מחובר. וטוב שההרצאות הללו קדמו, משום שאתם כעת יודעים שאף אחד לא יודע למה מצווה לקיים דברי המת, ואף אחד לא יודע למה צריך לקיים ירושה, וכל אחד אומר, לפי רוחו הטובה עליו, אני אין לי עסק בנסתרות, אין לי שום מושג למה התורה קבעה ככה ולמה חכמים קבעו שרוח המיוחמי כך, אין לי מושג. אני גם לא יודע לגזור מעובדות ערכים, אני חושב שזה הקשר הנטורליסטי. אתה לא יודע, אתה יכול מערכים לגזור עובדות, אם אתה חושב, אתה רוצה להשיג משהו, עשה כך. אבל הפוך, מה אנחנו יודעים? וזו הייתה הוכחה יפה לדברים הללו. מכיוון שכמו שאמרתי, אין לי עסק בנסתרות, ואני מרגיש הרבה יותר בנוח עם הלכות קניין וחיוב, אז אני אסבור לקרקע הבטוחה שלי, ואני בודק מתנות לאחר מיטה, או מחמת מיטה, על פי הקריטריונים המקובלים. ירושה חלה כשיש עיזבון שאין עליו דין אחר. ולכן אם יש דין אחר, קניין לאחרים, הנכס הוא כבר לא של המוריש, הנכס הוא של הזוכה, ולכן לא חולים עליו דיני ירושה. יש כל כך הרבה דרכים שמלמדות על אי שביעות רצון ברורה, כפי שגם נאמר עכשיו, מן החוק התורני, מחוק התורה של ההנחה. איך מחלקים ירושה? ולכן יש הרבה דרכים, יש אולי מצווה לקיים את דברי המת שנדבר עליה, יש דברי שכיב מרע, יש מתנה מהיום ולאחר מיטה, יש תר חצי זכר, והדיונים ההלכתיים בכך הם מרובים מאוד, ומלמדים על חוסר שביעות רצון, וחכמים דנים בהם ומנסים לתת להם גדרים, ולהסביר אותם לפי המושגים ההלכתיים של הקניין ושל החיוב שנוגעים בדבר. צריך להכיר בדבר הזה, שזו באמת, באמת המציאות. השאלה כיצד הדברים האלה פועלים. אז שמענו פה הצהרה מבן ציון, ההלכה לא מכירה בצוואה, שזה מאוד מקובל לומר ומאוד נחמד לומר, כי יש דרכים אחרות, וטוב, אני הולך לכפור בכמה אמיתות יסוד כרגע, ולהלן, אז זו הכפירה הראשונה, ההלכה מכירה וצוואה. ויותר מכך, ההלכה חושבת אשר לירושה ירושה ואשר לדיני הקניין והבטחות להם. אנחנו מפרידים בין הדברים הללו, שלא כמו חוק הירושה, שהוא אומר צוואה היא צריכה לעשות בדרכים מסוימות שמיוחדות לצוואה, דווקא בכתב יד או עם עדים וכו' וכו', ומכניסה את הצוואה לתוך דיני הירושה. אבל אם אני מוציא את הצוואה מתוך דיני הירושה ומעביר אותה לתוך חושן משפט, אני פטור מכל הצרה. יש בעיות אחרות, נכון, אבל צוואה היא התחייבות לתת מתנה לאחר זמן, וזה הכל. זאת ההגדרה של דייטיקי. הדייטיקי בתוספתא אומרת, מהי דייטיקי? זו דרשת המילה היוונית כמובן, אבל זה לא משנה, זו כוונתה. זו תהה, דה תהה למקם ולמהווה, למהווה, למחיה, לפי הגרסאות השונות של הכתובת. זאת אומרת, זו תהיה. המתנה הזאת תהיה לפלוני לאחר מותו של אותו אדם. בהבדל ממתנה, שהיא מתנה היא מהיום. והתוספת הישר גוזרת ממנה את התוצאה ההלכתית, מצוואה ומדי תיקן ניתן לחזור, וממתנה שמהיום אי אפשר לחזור פשיט. כלומר, מדבר שהוא מתמשך, שיש הבטחה, ותכף נדבר על כך קצת יותר בהרחבה, שתחול לאחר זמן אפשר לחזור כל עוד ההליך לא הסתיים.
אבל מתנה שמסתיימת על התאו, הגעת נוסעת, אתה לא יכול לחזור לך. אז בטח שיש צוואה. אתה יכול לחזור אבל, נכון, בעמדך, ממנה. אתה יכול לחזור, אבל אם לא חזרת, היא חלה והיא התקפה. יש צוואה על פי ההלכה. נתנה זה מהיום, זה לא צבא. זה בדיוק ההבחנה. ויתרה מכך, יש גם מתנה שהיא כמתנש חילר, זו גמרא בבא מציע ובבבא בתרא. תוכלו לבדוק. מתנה שמהיום לאחר מיתה התקפה, ואפשר לחזור בה. איזו היא מתנה שאפשר, שהיא כמתנש חילר, היא מתנה שמהיום הוא לאחר מיתה, ואפשר לחזור ממנה, אבל אם לא חזרת כמצווה, המתנה תקפה, והיא חלה לאחר מיתה. גם כתוב, בבריא? גם בבריא? כתוב לאחר מיתה. גם בבריא? גם בריא? גם אדם בריא שמצווה לאחר מיתה, זה תקף על פי ההלכה? כן. מאיפה? חכה. כתוב בתוספתא, מה אתה רוצה לבחן? אני לא אמרתי דבר כרגע מעצמי, אלא אני רק מצטט. זה מה שאומרת התוספתא. גם מתנת שכיב מרע, או שהיא חלה עם המיטה או לאחר מיטה. אז היא חלה לאחר מיטה. רק אחר כך טהרנים, והרב שפירא הזכיר את זה, התחילו להגיד שעה אחת לפני מיטתי. מיטתם לכם. כמה לכם? כלומר, למה לסתור דברים מפורשים? אין שום סיבה, והדבר תקף, אני אעמוד על כך יותר מאוחר, איך זה עובד על הטענה הגדולה הזאת, שעם המיטה פוסקת ההתקשרות בין האדם לבין נכסה. אבל נחכה. אז זאת טענה הראשונה, יש צוואה, אבל אני צריך לסייג אותה לא לכל הדעות, אבל נדמה לי שלהלכה הנוכחית, כפי שהיא משתלשלה, אני לא חושב שבצדק, אבל לפי המצב ההלכתי כיום, יש צוואה כזאת והיא צריכה להיות תקפה. צריך לכבד אותה. הדבר הנוסף, הדרך האחרת שאני אדבר כרגע עליה, היא המצווה לקיים דברי המת. אין לאף אחד צלם של מוצג כלשהו. איזו מצווה יש? הבעיה המרכזית היא, אני חושב, וכדרכי, כאשר אין תשובה עניינית אחת, אז אני מרשה לעצמי להסתכל קצת על הדברים אחרת, וללכת אל המילים, ולאחר מכן לנסות להבין מתוך המילים המגדירות את המונח, את המשמעות המשפטית שלו. ברגע שכולם חושבים שמצווה זה מצווה, כן, כמו שבישיבות, הם מצווים, מרחאות, אז מחפשים מצווה. לא צריך. פירוש המילה מצווה כפשוטה, בכל מקרה. ומה שלא נאמר, הוא חובה. השניברמן כתב מאמר את מצווה, רשות, חובה. כן, גם רשות יכולה להשתמש כחובה. יש רשאי שהוא חייב, כך כתב פרופסור חיים כהן מתל אביב, לא השופט. יש רשאי שהוא חייב, גם אני כתבתי על זה פעם, מילון. וידועה הגמרא שיש מצווה, יש מלחמת מצווה ויש מלחמת חובה. ורק שינוי לשון יקבל מהיו, אבל לא יותר מזה. המשמעות היא אותה דבר, אותו דבר. מה הפירוש של מצווה תעשה את כך וכך? חובה עליך לעשות. זה הפירוש המילה חובה. זה לא מצווה בכלל, זה חובה. כדאי לחשוב גם על מצווה ליתומים לקיים חובת אביהם. שום מצווה אין פה. פשוט חובה עליהם לקיים את חובת אביהם. מהי החובה של אביהם? מצוות בעל חוב פה. מצוות בעל חוב. מצווה. זה לא מצווה, זה חובה. ואי אפשר לחייב יתומים לא לקיים מצוות ולא לקיים חובות אפילו שבאות מדין חושן משפט ולא מדין... זה מקום אחר.
הדין הפלילי. אז מצווה לקיים דברי המת, חובה לקיים דברי המת. צריך למצוא את החובה הזאת, מקור החובה, נכון, זה אני עדיין צריך לומר, מה? אבל כעת אנחנו, אני לפחות יותר רגוע, לא מחפש מצוות, לא משיטת נחלה ולא מצוות כזה, אין מצוות. לא עוסקים בכבוד המת ולא... כבוד המת זה יורד דעה. נכון, מתחשבים בכבוד המת, מאוד חשוב מה שהוא אומר. אבל אין זה. מצווה לקיים דברי המת, דברים, אין פירושם דברים היוצאים מן הפה. סתם כל מה שהוא אומר. דברים יש לה מילה הזאת משמעות הלכתית מוגדרת, והיא התחייבות והבטחה. דברים ואיקה בעדי ומעות, איקה ב... יש להם דין משפרה. דברים ואין, בלי מעות, אין משברה, אין מחוסר המנה. מה זה מחוסר המנה? המנה היא הבטחה. זאת הבטחה בלבד. הבטחה עם מעות, יש גם משפרה. והעריף כבר כתב שרבותינו קוראים להסמכתה שהיא הבטחה שרבותינו קוראים אותה קניין דברים באלמה. זה קניין דברים, דיבור. עכשיו אני מבין את המשפט היטב. חובה לקיים את הבטחותיו של מת. נשמע אחרת. לא כל דבר שהוא אומר, קצת כמו הרמב"ן, שהוא ציווה לתת, שנתן הוראה, נכון. אבל לא... בכלל לא בכיוון של הרמב"ן. זה מעניין שיש השתלבויות בין הדברים ובמחשבות שמתהפכות זו בזו, אבל זה לא תמיד יוצא. רגע, אבל ברכיהו, אתה יכול רק להסביר? אחר כך. אני לא שומע אותך כל כך טוב, אני מצטער. אתה יודע את זה, חכה. עכשיו, יש לזה מקבילה גדולה בדברי שכיב מרע, ככתובים וכמסורים. דברי שכיב מרע, פירושו של דבר, אם כן, הבטחותיו של שכיב מרע. הבטחותיו זה לא שכך וכך. אני אתן לך את רכושי לאחר מותו. שכיב מרע לא מקנה מעכשיו, כי אם הוא מקנה מעכשיו, הוא צריך להקנות לפי דיני הקניין. כל ההבטחה של שכיב מרע שהתקפה, היא רק אם הוא מבטיח להקנות לאחר מותו. ולכן היא קונה באחר מיטה. יש מחלוקת הבית, ורבא בכך. אבל ברור שנכסיו נקנים לאחר מותו. ולכן במובן הזה ההגדרה היא הגדרה של הבטחה. כלומר, שתי ההלכות הללו עוסקות בדיוק באותו דבר, אלא שאחת היא רחבה והשנייה היא צרה. כן? אחת עוסקת בכל דבריו שמת, או בכל מי שמת, או גם בדבריו שמת, והאחרת עוסקת רק במקרה שהוא שכיב מרע. שהבטחתו ניתנת כשהוא על ארץ דווי והוא צופה את פני המוות, כמו שם. מי הוא בעל הממרה של מצווה לקיים דברי המת? רבי מאיר, נכון? אין אחד. בכל מקום שמביאים את דברי, את ההלכה הזאת, בשם רבי מאיר. לא, לא היא מיוחסת ולא היא... לפי ויוחד. וגם מי שמביאים אותה בשמו, תכף נראה, כל שלושת האנשים, רב ורב יהודה הנשיא, עוד מישהו שאני לא זוכר כרגע, כולם סבורים שאסמכתא קניא. תגידו ברוכה הבאה, לאסמכתא. אסמכתא קניא, רבי מאיר חושב שאדם מקנה דבר שלא בא לעולם. איך מקנים דבר שלא בא לעולם? אי אפשר להקנות דבר שלא בעולם. הוא איננו בעולם. הוא לא שלי והוא לא של הקונה ושלא שלא מקבל. אי אפשר. אני בהכרח צריך לדלג, וזאת הבעיה המרכזית, על מימד הזמן. בין הזמן שבו אני עורך את ההבטחה שלי, לבין הזמן שבו אני מצפה שהיא תוכל כבר לחול. אני יכול לומר עד מחר מוחרתיים, והדבר אפילו בעולם, אבל זה לא משנה. הרעיון הוא אותו אחד, אותו רעיון של... מגבלת הזמן שעליו אני צריך לדלג, מעכשיו ולאחר זמן. אז מצאנו את החובה.
יש חובה לפי רבי מאיר לקיים הבטחות. אפשר לחזור כל עוד ההבטחה לא קוימה. וכן, כמו שאני עושה קניין הגבהה. בסדר, שלושה דפקים. אבל אני יכול לחזור בי, גם הקונה יכול לחזור תוך כדי. ואם הוא מושך מהחצר שלי אל החצר שלו, עד שתהיה משיכה משיכה, אפשר לחזור. אבל ברגע שהמועד חל, אין צורך בעוד מעשה קניין נוסף. זה לא כמו החוזה שבו אנחנו רגילים, כן, במשפט הכללי. חוזה זאת הבטחה לקיים. האסמכתא כשלעצמה איננה סתם הבטחה, היא מעשה הקניין. ולכן אומר רב נחמן בבבא מציע סמ"ו, למאן דאמר המקנה דבר שלא בא לעולם, ברגע שבא לעולם לא יכול לחזור בו. לא צריך כלום. אין צורך בעוד מעשה מסתר. דבר אחד מעצמו. ולכן מצווה לקיים דברי המת זה לא מצווה ליתומים ולא שום דבר, אלא אם יש דבר שזכור, שנמצא בפועל ומישהו זכה בו, הוא זכה בו, זה שלו, תנו לו. ממש כמו חובה ליתומים לקיים מצוות חובת אביהם. ממש כמו שחובת היתומים, נכון אומרים חובת היתומים להחזיר את ה... למה אומרים חובה? למה שם אין מצווה? אין מצווה. בשתי מקרים זה אותה חובה. חובה ליתומים להחזיר חפץ שתגזלה שגזל אביהם מפני כבוד אביהם. יש לכם חובה. וחופים על החובה הזה. כלומר, התפיסה שהבטחה קונה כמעשה קניין, היא נובעת מכך, מהאמור במגילת רות, שבראשונה היו קונים בקצצה, וקצצה איננה אלא הסכמה, וכך קונים. ולאחר מכן התחילו להמציא את כל דרכי הקניין, וקיימים קונים בסדר, בשליפת המינהל, ולאחר מכן החלו קונים בכסף שטרן חלק. זו שיטה אחרת. אבל מי שסובר שאסמכתא קניא, יש מצווה, יש חובה לקיים דברי אמת, ויש חובה לקיים סתם חובה, התחייבויות שכאלה, וכך. עכשיו, בברור לגמרי, למה דברי שכיב מרע הם חידוש, הם תקנה. ואז שואלים אותם ושואלים אחרים, למה צריך, אם מספיק מצווה לקיים דברי אמת. חכמים חולקים על רבים אלה. החומים הם אלה שחוקים, זה רבי יהודה, מי שלא היינו סבור שאסמכתא קניא. ומי שלא היינו סבור שאסמכתא קניא, אז תקנו תקנה שדברי שפימרע, שהבטחתו של שפימרע כחריג, כדי שלא תתערב דעתו. ואם מישהו חושב שהדרשה של רבי זירא, שראינו שם היא דרשה אמיתית, אז קשה לי מאוד יהיה להבין את זה, זה לא אומר שם. כנראה שאומר שזאת חובה מדאורייתא, כלומר התחייבות. היא מדאורייתא כשלעצמה. ולכן חכמים באופן חריג, כמו שהם החריגו את הכתובה, ואמרו שכתובה נקנית בדברים בעלמא, הדברים הנקנים באמירה, כך גם דברי שמירה, יש פעמים שחכמים מוכנים לומר, אסמכתא קניא, למרות שבדרך כלל איננו זכות. כאן מתבקשות כמה מסקנות, והן שכל הפרק הראשון של בן ציון, זאת אומרת, הוא נמצא לפנינו וזה לזה, אבל זה אלה מסירות שפת, וחבל. כמו שמובילים אותנו לכל מיני מוטרציות הלכתיות. זה המצאות מתוך דברים שאינם מבינים אותם. ועובדה היא, כל אחד ואחד חולק על חברו, אז לכן אני חושב שכולם בטלים, ומותר לומר דבר חדש. לא כל כך מופרך. אגב, אני לא מצאתי פרחה. אגב, למה רבא, כן, שאלת רבנו תם, למה רבא לא נזכיר את מצווה לקיים דברי אמת? בטח שהוא לא יזכיר. רבא הוא אבי אבות האחידות של אסמכתא קניא. אז מה שהוא עוד מביא שם זה מכל אותן הלכות שיכולות להתקיים בדרך כלל, אלא שבמקרה המיוחד הזה, בנסיבות המיוחדות של איסור שהפקיד אצלו כסף, אז אני כן אלך, לא אלך, והוא נגבר שהוא שכיב מרע, שכי, אולי מתנת שכיב מרע נותקחה אצלו, משום שהוא
גוי וירושה לא חלה, בטח שהוא יזכיר את זה. אבל מה הוא כן יזכיר? יזכיר את אודיטה. אודיטה זה בדיוק האיפכא מסתברא של הבטחה, אודיטה היא כעת. עכשיו. וגם זה מעניין, כי הסוגיות של השלשה, מקום שכן נאמר בהשלשה, אז גם רבא מודה. בהשלשה רבא יודע. וזה ילך לפי השיטה של זכייה. שהשליש כבר זוכה, זה שלא, נגמר כל העסק, זאת איננה הבטחה כבר, ולכן רבא איננו מוטרד מתוך מן הסוגיות האלה. איך ההלכה? אז בראשונים תמצאו הלכה כרבי מאיר, כי אין מי שחולק. באמת בגמרא, הרי הגמרא לא דנה מניין מקורה של המצווה. זה נראה לה פשוט, ובאמת זה פשוט, הם הבינו את העניין. הם לא צריכים להגיד לנו אחרי כמה דורות מאיפה המקור שלהם. הם יודעים, אנחנו לא יודעים, שכחנו. אולי אני מזכיר עניין. יש שלוש אפשרויות באסמכתא, שהן בעצם שתיים, והן ככה. אחת אומרת, אסמכתא לעולם לקניא. כך אמר רבא, כל דעי אסמכתא ואסמכתא לקניא, הפפא תסתיתא. העמדה השנייה היא, יש אסמכתא קניא, רבי יוסי, רבי מאיר, יהודה הנשיא וכולם. כל אלה סוברים, כל אסמכתא קניא. ובי, רב פפא, יש לו המצאה. הוא מנסה, הוויה, הוא רוב ורובו, אז הוא מנסה לומר ככה, אסמכתא זימין קניא וזימין לא קניא. לעיתים קונה, לעיתים אנחנו. במה זה תלוי? בנסיבות. נסיבות הם דברים נהדר, דבר נהדר. אפשר לשבש עליהם את כל המשפט. אבל בתשתית, אסמכתא קניא או לא קניא, מה אתה סובר אף פעם? בטח שקניא. משום שברגע שיש סמיכות דעת, כל קניין קונה. וברגע שאין סמיכות דעת, אף לא אחד מן הקניינים קונה. אז בעצם אתה סובר אסמכתא קניא, אתה בזכות הדיבור המתאה הזה, אז כולם סוברים שאנחנו פוסקים שאסמכתא לא קניא. אבל באמת אסמכתא קניא לפי ההלכה המאוחרת יותר, אם היא נפסקת כרב פפא, וכנראה שהגמרא, סתם הגמרא שמתעלמת בדברי רבא, אפילו בהתערבות גסה ובהטעיה, גם כן הולכת בכיוון הזה. ובאמת ההלכה הקדומה הייתה שאסמכתא קניא, כי רבי יוסי חולק על רבי יהודה, וההלכה כמותו כנגד חברו. אז ההלכה היא שאסמכתא קניא, כן. ולכן כל הראשונים שהתחילו פתאום לחדש בהלכות מצווה לקיים דברי המת, אני לא יודע, אבל אם הם לא ידעו, אז ליבם אמר להם ולא גילה להם, או שנשמתם גילתה להם, משום שאז כבר פרצה השיטה נגד שיטת הרמב״ם שנשכחה. וכל הראשונים פסקו שאסמכתא קניא, כלומר אפשר אחתך באמת. ולכן, זה מתאים. אני לא יודע, הם לא אמרו את זה, אבל זה בסדר מבחינת המבנה של הדברים. אחיה, אני רק רוצה לשאול שאלה. אני רוצה להיות בטוח שאני מבין. לפי דבריך, שמצווה קיים דברי אמת תוסבר באמצעות הרעיון של אסמכתא. כלומר, הבטחה. נכון? אז בכל המקורות התנאיים שבהם מדובר על מצווה קיים דברי אמת, זה אין גם מקורות. רבי מאיר. הברייתא של רבי מאיר, והתוספתא שיעשו לה קורת רוח, והגמרא בגיטין, יש כמה, כל אותם מקורות. צריך להיות מדובר שיש הבטחה. אבל לפי מיטב ידיעתי, אני צריך לבדוק את המקורות, ואף אחד מהמקורות האלה לא מדובר בהבטחה. אלא מדובר ההפך. למשל, בוא ניקח את הברייתא של רבי מאיר. הברייתא של רבי מאיר כתוב, הולך מלא לפלוני, אף אחד פה לא הבטיח כלום לאף אחד. רבי מאיר אומר, כיוון שהוא אמר הולך, אז מצווה לקיים דברי אמת, אבל מי הבטיח פה למי? אין פה שום הבטחה. הבטחה זה שאני אומר לך, אני נותן לך, או מבטיח לך, או רוצה. אבל אם הוא לא אומר להבטחה, הולך מנה לי פלוני, איפה פה ההבטחה? אמרה, יש משנה בבבא בתרא, בקיצור מלכת. שם כתוב, שאם אדם אומר שמי שפרה מקצת רבו ונתן כן, ורוצה את שטר החוב, אז הוא משמיש את השטר בידי שמיש, ואומר, אם מבטתי מכאן ועד פיורון פלוני, תן לו. כן.
והגמרא אומרת שזה מחלוקת בין רבי יהודה ורבי יוסי, שמי שסודר כך, סודר אסמכתא קניא, ומי שלא סודר... איפה ההבטחה פה? תן לו, תן לו, זאת ההבטחה. את כוחושו של דבר, הוראה להקנות בעתיד. זה הרעיון. ולכן, זה לא ההבטחה אני מבטיח סתם. אני אקנה לך. אבל צריך דיבור ישיר. צריך דיבור ישיר בין המבטיח לזוכה. שהוא מבטיח לי. הוא נותן לו... הוא אומר לשליש, תן לו שטרות. הוא אומר לשליש, תן לו שטרות. תן לנושה את כל השטר ואני צריך לפרוע פעמיים. זה מה שהוא אומר, למשל. זה הגמרא אומר. עכשיו, צריך להבין שיש קניין מתמשך. הרמב״ם אומר, אני לא אכנס כרגע מאיפה הוא לקח את זה, אני חושב שהוא לקח את זה מהסוגיות הללו, הרמב״ם אומר שאדם שמקנה על תנאי, כלומר, הרי לך הבית הזה, אם זה מעשה, לפי משפטי התנאים דווקא. כי הרמב״ם אומר, אם אני אומר, אני אקנה לך את הבית, תן לך את הבית, לא תקף. זו אסמכתא בטהרתה. אבל אם הוא אומר כמשפטי התנאים, או שהוא אומר מעכשיו ולאחר זמן, יכול העושה של המעשה לבטל את המעשה, להקנות בו תנאים אחרים, לבטל את פרישת התנאי, לעשות בו ככל מה שהוא רוצה. הוא עדיין הבעלים על המעשה. הוא מחזיק בידיו את הדבר. זה מעשה מתמשך. והרמב"ם אומר בהלכות גירושין, שהרי זה לא גירש, אלא עד שיתקיים התנאי, והמעשה הולך ומתגלגל. ומכל מעשה שהולך ומתגלגל, וכן גם בתוספת שהזכרתי קודם, מעכשיו ולאחר זמן, אפשר לחזור בנו ממנה, למתנה הזאת. ממש כמו שמכל קניין שעדיין לא הסתיים, כמו שאמרתי, בקניין הגבהה או משיכה או מה שתרצו, אפשר לחזור, כל עוד הוא לא יסתיים. אבל ברגע שהוא יסתיים, הוא יסתיים. עכשיו, הוא חל גם לאחר המוות. כמו שכתוב במפורש, אני לא יכול להכחיש את הכתובים. אני לא מציע לך לעשות את זה. כי כתוב שם לאחר מיטה. גם לשכיבה וגם המתנה מהיום הוא לאחר מיטה. למה? כי אני חושב שפה זו נקודה שכדאי להדגיש אותה. בגלל ש... כלומר, זה מצטרף לנקודה הקודמת שאמרתי, שמכיוון שהמעשה כבר החל, אני לא צריך יותר את פעולתו האקטיבית של המקנה. אם עבור הזמן, המעשה יחול במלואו, בלי דעתו של המקנה. הוא יכול לחזור בו באופן אקטיבי. לא רוצה יותר להקנות, אז המעשה בטל. משכתי בחזרה את החפץ, זה בסדר. אבל כל עוד לא עשית זאת, והגיע הזמן מעצמו חל הקניין. ואם הקניין חל מעצמו, אז הוא חל מעצמו, ולא משנה לי מתי הוא חל. לפני מותו של האדם אחרי מותו, וכיוון שהמעשה החל לפני מיטתו של האדם, הוא מסתיים אחרי מיטתו, וכך הדברים עובדים. זה הסבר שצריך לתת, כי אלה העובדות. העובדות הן שהמעשים הללו חלים גם דברי שכינה וגם מהיום ולאחר מיטה במקרה רגיל של אדם שהוא איננו שכיב מרע, שזה תקף. זאת מתנתו שהיא כמתנת שכיב מרע. כך אומרת הגמרא במציע י"ט בוועדת רקוף משהו. גם בלי שהוא יגיד מהיום? גם בלי שהוא יגיד מהיום? אם הוא אומר, אני נותן לך מתנה לאחר 30 יום, בלי להגיד מהיום או מעכשיו, והוא מת באמצע 30 יום. כל הראשונים אומרים שהמתנה בטלה? בסדר, שיכולים... הם אומרים, הם אומרים, זה עיגול לתוספתא, מה אני יכול לעשות? אני לא מסביר את הראשונים. אתה יודע? זה מה שכתוב. עכשיו, זה לשיטה... אם אתה אומר, לשיטת הרמב"ם זה מהיום ולאחר מיטה וזה תקף. אבל אם אתה אומר סתם לאחר 30 יום, זה שעוד יפה רק לשיטתו במהם. שיטת אסמכתא קניא. והמוות לא משנה דבר, מכיוון שהמעשה החל. לפי מי שסובר שאסמכתא לקניא, אין במעשה הזה ולא כלום, הוא לא מעשה קנייני, אין צורך לחזור בכך.
את האלה, כלום, לא שום דבר. אוקיי, אם כן, אין פה שום ניסים ושום נפלאות ושום סודות מאחרי המוות, חזרה מהמוות, שום דבר, אלא דברים שעובדים לפי מסגרת הכללים הפשוטה והרגילה בהלכות קניינים והתחייבויות. תראו את ראשון הרמב״ם, הוא יודע, זאת אומרת הרמב״ם הוא נפלא. לא צריך להתחיל לחבור אותי, אבל כשקוראים אותו אז הדברים מהירים. כך הוא פוסק בהלכות שחייה ומתנה. מתנת שחיר מרע, שם, במתנת, זה לא נמצא בהלכות ירושה, זה נכון. מתנת שחיר מרע שכתוב בקניין, כלומר הוא עשה בקניין, בין הייתה במקצת נכסיו, בין הייתה בכל נכסיו, וששין שמה לא גמר להקנותו אלא בשטר, גמר להקנותו אלא בשטר. לא עכשיו, אתה רוצה להקנות בשטר. והואיל ומתנה זו לא תיקנה אלא לאחר מיתה, אין שטר לאחר מיתה. והרי המתנה בטלה, אבל אחר כך הוא פוסק שם, בהלכה הבאה, לאחר מכן, מתנת שחיבר אינה קונה אלא לאחר מיתה. איך זה? אין מתנה לאחר מיתה, אין קניין לאחר מיתה. זאת אומרת, זה בדיוק העניין, מפני שאם אתה סובר שהקניין מתחיל כבר עכשיו ולא אלא לאחר מיתה, הוא מסתיים לאחר מיתה, הוא מתחיל כבר עכשיו, זה בסדר והפעולה תקפה. זה לעניין מצנת שחיב הרבן בראשון. עסק הזמן, אז בעצם כבר שילבתי את הדברים של מתנה מהיום ולאחר מיתה בתוך הדברים האלה. מתנה מהיום ולאחר מיתה אפשר לעשות לכל הדעות. כי זו מתנה שמתחילה מעכשיו, היא תסתיים אחר כך, ומכיוון שהפעולה שלנו ממשיכה, הכל חי. זה בתנאי שאתה סובר אסמכתא קניא. סליחה? אם הבנתי אותך נכון, זה בתנאי שאתה אומר שאסמכתא קניא. בטוח שאסמכתא, לפי ההלכה כן. הרמב״ם פסק שאסמכתא קניא? לא. אז איך אתה מצדיק? לא הבנתי. לא, כי הרמב״ם אומר מהיום. מהיום אני מסכים, וכולם מסכים. היום כולם עשינו. סליחה, אני אומר, אני יכול להקנות מתנה לאחר מיתה, זאת שיטת אסמכתא לה קניא. מהיום או לאחר מיתה לכל הדעות. מהיום או לאחר מיתה? כן, כי זה נתחיל עכשיו. אבל מהיום או לאחר מיתה, זה אומר ש... כן, זה כל הרעיון של מהיום. אז בסדר, זה לא סוכר את העקרונות שאנחנו מכירים. מתי המתנה הזאת? נכנסת לתוקף, כשיבוא המיטה, היא נכנסת לתוקף במפרע מהיום? לא, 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 לא תהיה מגורשת, אומר הרמב״ם, אלא כשיתקיים עוד פעם. ולכן באמצע אסור לו להתחתן, ובשום דבר, אם זה סיפור. זה הרמב״ם, תראה, בהלכות גירושין, בהלכות קידושין, הוא אומר את זה במפורש. ודווקא בהלכות מכירה הוא קצת... פרק י"א הוא קצת השמיט מהדברים הללו, אתה צריך לקרוא את כל הדברים כאחד. זאת אומרת, תראו, אני חושב שההלכה הראשונה היא שאסמכתא קניא. ואחר כך באו, כמו שזה נראה גם מן הגמרא, רבא ורב נחמן, רב נחמן אגב, זה שסובר שזה בוודאי ברבנן, גם דברי שחיב מרע, מישהו שהוא סובר שאסמכתא לא קניא. אבל ולכן הוא צריך תקנה בשביל. רבא ורב נחמן הפכו את ההלכה, היא נשארה בנהר דעה, שאסמכתא קניא. הם הפכו את זה, ואנחנו לא יודעים את הטעם. אנחנו לא יודעים למה. זה תמיד אני אומר, ואני מזכיר, אני הייתי רוצה להיות הזבוב על הקיר, שידע מה היה שם בשיחה של בין רב נחמן לבין אותו המורה שהחזיר אותו מדעתו, את רב נחמן, את הדיין התקיף שיחזיר אותו מדעתו, מה קרה שם? אני לא יודע, אז אני מנסה כל פעם לנגח את החומה הזאת, אולי הייתי פה פעם.
לא מפלה אדם. אבל זו עובדה, רבה הוא הפוך. ולכן נדמה לי שההלכה שאסמכת לה קניה היא מאוחרת יותר. אבל היא מנסה להשוות את עצמה להלכות אסמכת קניה. והיא אומרת, whatever you can do, I can do better. זאת אומרת, אני יכולה לעשות גם כן. איך אני יכולה לעשות? יש לנו את הטרק של מעכשיו. עכשיו אני עוד חייב הרבה הסברים על איך ש... מה התועלת בהתחייבות שאפשר לחזור בהן. הריבוז למאן דאמר אסמכתא קניא, כלומר, הרבה מאוד איזשהו סוף דבר בבא, שזאת אסמכתא, מה טובה הריבוז אם אפשר לחזור ממנה. אני אחזור, המלווה נותן את הכסף, הרב יחזור בו מן ההתחייבות משום שעדיין לא הגיע מועד הפירעון שלו. אז בסדר, עכשיו אני כבר זמן לומר את הדברים הללו, אבל זה לא פשוט, אבל אני חושב שהדברים מוכחים מירושלמי ומבבלי, מעוד המון סוגיות, שכמובן, תודה רבה לכם.